נגמר. טוב, אני אראה רק עוד פרק אחד ואז אני אלך לישון. כבר קראתי את הספר הזה. למה אני חיה את אותו יום כבר חודש? מתי זה נגמר? מאז הבידוד התחלתי לעזור בבית ואני כל יום עושה כביסה. מישהו יודע איך להפעיל את זה? לי משעמם? ממש לא משעמם לי. אני כל יום מוצא דרך להסיק את עצמי. משעמם לי. המצב הכלכלי בעולם עכשיו קורס. אסור לי לבזבז כסף עד שאחזור לעבוד. וואי, גם את זה אני אקנה? או וזה? או וזה ממש דחוף. אמא, קניתי רק 50 פריטים מאסוס. ואל תנהגי, כולם חשובים ודחופים. זה, אוי, זה טוב. אני רוצה לחזור לבית ספר. אני מתגעגעת למורה שושנה שתמיד הייתה צורחת עליי בשיעורי אנגלית. אני מתגעגעת לשיעורי בית במתמטיקה שאף פעם לא הייתי מצליחה אותם. אני רוצה לאחר לשיעורי ספורט ולקבל רידוק. אני רוצה לעשות בגרות בהיסטוריה ושכל המורות ינשפו עליי את הריח פה שלהן. יש לי רעיון, אני אתחיל לעשות כושר. ממחר. אני מתגעגעת לחברים שלי. על מי אני עובדת? במילא אין לי חברים. אמא, תראי, בזכות הבידוד הזה למדתי מהיוטיוב איך לצייר. נכון זה מושלם? 2020 זאת השנה הכי גרועה בעולם. צריך לבטל את השנה הזאת. יואו, 2020 את קנסלד, מאמי. 2020 זאת שנה מדהימה. הבידוד הזה גורם לי להתחבר לאני העצמי שלי. באמת, בזכות זה אני לומדת להכיר את עצמי ולהבין ולדעת מי אני באמת ומה הייעוד שלי בחיים. דורית, אני חייבת דחוף עזרה. זה עניין של חיים ומוות. איך אני עושה ציפורניים יפות כמו שאת תמיד עושה לי? נהרסו לי בטירוף, אני לא יכולה לחיות ככה. אני ממש לא לחוצת קורונה. אני לומדת להעריך את הדברים הקטנים בחיים, כמו מסעדות גורמה פלצניות, שופינג מיותר באזריאלי, וים עם מלא ארסים, הגעגועים. כולם אומרים שהם אוכלים שטויות בבידוד, אבל אני דווקא אוכלת בריא. זה לא שלי בכלל, ובדקתי אם זה טרי בשביל אחותי, אני בכלל לא אוכלת מזה. אני אוכלת מזה, ביי. וואלה, בסוף הבידוד הזה אני הולכת לרקוד הרבה יותר טוב מצ'רלי. Wait, renegade, renegade, renegade. טיק טוק, טיק טוק, טיק טוק. טוב, היום אני הולכת לישון מוקדם כדי שמחר אני אקום בשבע בבוקר. אוי לא, השעה עכשיו 4 בצהריים, אני חייבת להסדיר את השעות שינה שלי. ממחר. את זוכרת שהיינו ילדות קטנות וכל הזמן... אומייגאד, אני משתעלת עכשיו, אני חושבת שיש לי תסמינים לקורונה. יו, אני כל הזמן בפלאפון, די, אני חייבת לשים אותו בצד לכמה שעות. יו, אנחנו כבר 5 שעות מדברים, אמא לב, עוד אמרתי שאני לא אהיה בפלאפון. משמעת עצמית, יצא מהקבוצה. רגע, איזה יום יום? כאילו, כמה זמן אנחנו בהסגר בכלל? חודש? וואו, זה עבר בטיל. זה מרגיש לי כאילו רק אתמול התחלנו. אחרי שההסגר הזה נגמר, אני חייבת לטוס. לכל העולם. אולי אני אתחיל ללמוד ספרדית. Hola, ¿cómo estás? Estoy realmente aburrido con esta cuarentena. Hola, ¿cómo estás? Estoy realmente babo... אוקיי, לא משנה. אני אלך ללמוד לבשל. זהו, אני שף. למדתי להכין בורקס בדפי אורז.
ההסגר הזה ממש גרם לי לאהוב כושר. אני שונאת אותך, קלוי טינג. אני מצאתי את אהבת חיי. אני לא יכולה בלעדיה. לנצח אזכור אותך. הקוסמטיקאית שלי. מה אעשה בלי השעווה הכואבת רצח שאת עושה לי? מה אעשה בלי טיפולי הפנים השורפים שלך? מה אעשה בלי הבנייה שלי? עד מתי? כמה עוד? טוב, די, אני החלטתי. אני חייבת לצאת מהפיג'מה וללבוש משהו יפה. אז מה שאני תקועה בבית ואף אחד לא רואה אותי? אני צריכה להתלבש יפה בשביל עצמי ולא בשביל אחרים. שריטוש, תמיד תזכרי שאת הכי יפה כשנוח לך. אני מה זה לא מאלה שנלחצים וכל שנייה שוטפים ידיים? אני מה זה רגועה בקטע הזה? יואו, נמאס לי לראות את המשפחה שלי כל יום. בא לי גם לראות אנשים שאני שונאת. הייתי 10 שעות בטיק טוק? זהו. טוב חברים, אז מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם חדשים בערוץ שלי, אז היי, אני מיכל, ואתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש. אם אתם רוצים עוד סרטונים בסגנון הזה, אז תיתנו לייק לסרטון. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו מי הבן אדם האחרון שעשיתם איתו שיחת וידאו. טוב, אז שיהיה לכם יום נפלא, ובכללי שההסגר הזה יהיה לכם כיף ולא משעמם. אוהבת מלא מלא. ביי! This is a moment.